ספורט עכשיו, מצטרף אליי באולפן רועי ברק. שלום רועי. ערב טוב. שמח בקריית שמונה. שמח מאוד. אתמול בקריית אליעזר, אבל גם בקריית שמונה. שמח מאוד בקריית שמונה. כן. 6-6, עם 6 שערים בשני משחקים. פתיחת עונה פנטסטית לקריית שמונה, אתמול משחק מול מכבי חיפה. כן, okay, צריך להגיד שביתר ירושלים, הניצחון על ביתר ירושלים לא הרשים אותך במיוחד, אבל הניצחון על מכבי חיפה כבר מסמן יותר. הניצחון על ביתר ירושלים היה די צפוי, מכבי חיפה זה מבחן כוח ראשון העונה של קריית שמונה, ואם את זוכרת בעונה שעברה הניצחון 3-0 על מכבי חיפה בקריית אליעזר. היה הרגע שהכניסו את השמפניה לקירור פה. בדיוק, okay. הוא היה הצהרת הכוונות, אנחנו רצים לאליפות, ואתמול 3-1 על מכבי חיפה, כולל מהפך. זאת אומרת, הקבוצה גילתה אופי ופתיחת עונה פנטסטית, כן, אין ספק. צריך להגיד שמכבי חיפה התחזקה בהפסקה, ובכל זאת קריית שמונה עושה את זה. היא התחזקה, אבל אין לה הגנה. באמת ראינו אתמול הגנה איומה ונוראה של מכבי חיפה. קריית שמונה הרוויחה מההפקר. והפסידה את בדש. הפסידה את בדש, אבל התחזקה בשני שחקנים אחרים. אחד זה דן אייבנדר, שהיום, ממש היום אחר הצהריים, חתם הגיע קשר אחורי של ביתר ירושלים, חתם היום אחר הצהריים ל3 עונות. כן. יחזק את הקבוצה באירופה, גם איציק כהן בלם מכבי חיפה בעונה שעברה הצטרף. זאת אומרת, מנסים לבנות תלכיד וסגל שיוכל לרוץ באירופה גם. כן, אז זהו, תכף נדבר על אירופה. קודם בוא נראה קצת פיוטים של גילי לנדאו, בבקשה. מחצית ראשונה דוקטור ג'קל, מחצית שנייה מיסטר הייד. חצי ראשון באנו אבו עלי, אבו נפחות, וחצי שני באנו חוטבי עצים ושואבי מים, וזה שם למשחק. לשחק 4 משחקים ב9 ימים, זה לא דבר מה בכך. שפו לצוות שעובד איתי ושפו גדול לשחקנים. תגיד לי, הוא צריך רק עוד 2 שמות משפחה והוא מקים משרד יח"צ, הוא קופירייטר לכל דבר, גילי לנדאו. האיש הוא קופירייטר, אין ספק, הוא מוכיח את זה לכל אורך הקריירה שלו וגם אתמול. טוב, גם רן בן שמעון היה מתפיית לא פחות, אבל גילי ידוע, לגמרי ידוע. בוא נדבר קצת, זה ליגת העל כמובן, נדבר קצת על הליגה האירופאית, הייתה לנו בשישי הגרלה לא קלה. הגרלה לא קלה, הגרלה סופר אטרקטיבית. כן. מדובר הקבוצה, הקבוצה העליון, קבוצה מפלנטה אחרת. כן. סדר גודל של קבוצה שקריית שמונה מעולם לא פגשה. קבוצה שזכתה 7 שנים רצוף באליפות צרפת, בשנתיים האחרונות טיפה נחלשה, סיימה בעונה שעברה במקום הרביעי, אבל זו קבוצה שהתעשתה חצי גמר ליגת אלופות, קבוצה שפגשה את הפועל תל אביב בליגת אלופות, ניצחה פה 3-1, שם 2-2. הכי חשוב אוכל מפלנטה אחרת, עזוב אותך את הכדורגל, זו בירת הקולינריה של צרפת. הבירה הקולינרית של צרפת, והם מוסיפים שם את גומיס החלוץ, את ליסנדרו לופז החלוץ, ואת יואן גורקוף, השחקן של צרפת בשנים האחרונות, חוויה. אז זה ליון, ויש לנו גם קצת רומנטיקה מהמחתרת הבסקית. נכון, אתלטיק בלבאו, הקבוצה אולי עם הסיפור הכי רומנטי באירופה, קבוצה שמשחקת לא רק ללא זרים, גם ללא ספרדים, רק, אך ורק בסקים משחקים בה, ועונה שעברה עשתה הצלחה אדירה, גם הגיעה לגמר הליגה האירופית, אותו מפעל שקריית שמונה משחקת בו העונה, כן. וגם יש להם את אחד החלוצים הגדולים היום בעולם, אולי אחד מ5 החלוצים הגדולים בעולם, אנחנו רואים אותו, ראינו אותו עכשיו, פרננדו יורנטה, האיש שכל כדור שמעופף ברחבה יפגוש את הראש שלו ויגיע לרשת. כן, אז זה בלבאו הרומנטית, כמו שאמרת, ואם כבר רומנטיקה, אז גם פראג בעסק. נכון, אז בבלבאו משחקים רק בסקים, ובפראג כל מי שמשחק נדבק ברומנטיקה של העיר, כן. אז מצפה לקריית שמונה נסיעה מאוד מאוד נעימה לפראג, מקום מקסים, עיר מקסימה, ושם הצ'אנס היחיד שלה להוציא נקודות לדעתי, 3-4 נקודות, הישג לא רע לקריית שמונה. כן, אירופה, הנה אנחנו באים, כמו שאמרת, קריית שמונה מתחזקת, הגרלה קשה בליגה האירופית, אבל פתיחה יפה בליגת העל, אתה תמשיך לעקוב, רועי ברק, תודה רבה. תודה.